אתם מאזינים לחידודון עם עמי מימון. קול ברמה, בשביל הנשמה. גל הגנבות לאחרונה שפקד את מדינתנו גורם לזעזוע בתעשייה. איתנו נמצא הזמר הענק שבענקים, גדול הזמר, האיש והאגדה שצרנו לתפוס אותו למרות שגנבו לו את הטלפון. הלו, הוא מנדי ג'רופי, שלום לך מנדי. שלום וברכה, מה נשמע? מנדי, מה שלומך, יקירי, חביבי? אתה שומע אותי ברור? אתה שומע אותי ברור? למה? זה טלפון חלופי. זה טלפון משנת הרפפו. מה קרה, מנדי, מה קרה? חבר אמר לי, בוא ניסע ביום חמישי לחמת גדר. כן. אני לא איש של בריכות, ובטח לא איש של בריכות מחוממות. אבל אתה יודע, עשינו ערב פנוי, היינו בבני ברק בשיעור, ב-10 בלילה. הצפנו לחמת גדר, היה באמת חוויה אדירה. חוץ ממישהו שחמד כנראה את החלוק רחצה שלי, שבפנים היה הפלאפון עם הכסף. כן. ואני אגיד לך את האמת, חשבתי כאילו למה הקדוש ברוך הוא עשה לי זה. אז אמרתי, אחי התקשר אליי מניו יורק שבוע שעבר כבר. ואמר לי, תשמע, אני רוצה את עמי מימון לבר מצווה של הבן. הוא מגיע לארץ לעשות בר מצווה לבן. ואני התמאמתי ולהתקשר אליך. אוי ואבוי. תשמע, מנדי, אני משתתף בצערך הדבר ראשון. כמה כסף, כאילו, הפסדת? המון. היה שם סכום נחמד, והוא יכל לעשות בזה קניות לשבת. טוב, דבר ראשון, למה לא לקחת לוקר? אני אגיד לך משהו, היה ערב מאוד מאוד קר. והחבר שלי, שנסענו ביחד, זה החברותה שלי, אבידן הצלם, אמר לי, תשמע, הוא הסתובב, אתה יודע, אז אמרנו, נהיה בקשר באופן כזה, שנוכל להיות בקשר במתחם, מה אני צריך את הטלפון לתוך הבריכה. אבל הפגשנו לקפה, ואחרי זה חזרתי בחזרה לבריכה המקורה, יש שם בריכה ככה חמימה. ובעצם, אתה יודע, עמי, הכל לטובה. באמת? הכל לטובה ולברכה. אני אגיד לך למה. מהחגים אני קיבלתי החלטה לעבור לטלפון מוגן. כן. ואמרתי, אני אסע לניו יורק, אני כבר במקום, היה לי אייפון, ועכשיו אני רוצה לעבור אגב, יש לך את האפליקציה של חב"ד? יש לך אפליקציה של חב"ד? יש אפליקציה של רבני חב"ד שאפשר לעשות מוגן, אבל בינתיים רק על סמסונג. אז הנה, הקדוש ברוך הוא קיבל את ההחלטה שלי. אגב, זה שווה, זה גרושים, והטלפון נשאר אותו דבר, אתה שם את האפליקציה הזאת, היא חוסמת לך את כל הדברים הלא טובים, אבל זה שווה כל שקל. אני חושב שזה 120 שקל לשנה. אז באמת זה קידם אותי לעניין הזה, ובעזרת השם, בינתיים עדיין אפשר להשיג אותי בוואטסאפ, כל התוספות למיניהם, אבל אני זמין בטלפון, וזהו, נדבר אחרי השידור. בנדי, שתדע, זה לא רק גל גנבות אצלך, אני רוצה לומר שלום למאיר סקת, צלם אירועים, שלום מאיר. שלום וברכה. מאיר, גנבו לך את כל הציוד. פרחו אותו לגמרי, כן. וואי וואי וואי, אני חייב לספר לכם, אני לא הצלחתי להשיג את יוסי אפללו, אבל בשבוע שעבר גנבו לו את האוטו עם כל הציוד גם ליוסי אפללו. וואי וואי, מה קורה לנו? עמי, לא רק את הציוד, אני החלתי לצאת, הייתי צריך לצאת בבוקר לעלייה לתורה, כן. החלתי את כל הציוד ככה שאני לא, אתעכב, אקום מוקדם והכל יהיה מוכן. שני מחשבים ניידים לקחו לי, ואת המפתחות של האוטו, עם האוטו, המיסו את הכל לאוטו ונסו. אני מתנחם, זה סך הכל פלאפון. תשמע, אם לא היו גונבים, תשמע מנדי, אם לא היו גונבים ליוסי אפללו גם את הציוד, הייתי חושב שזה מגמתי דווקא לתימנים כאילו. הייתם משיבים אותנו בגזענות. אנשים רואים אותי, אומרים לי, אתה בכלל לא נראה תימני, אז זה לא נראה לי שזה סברה. כן, אבל אתה ג'רופי והוא סקת, אז בכלל זה סלט המטבוחה. אבל מאיר, מה אתה עושה עכשיו בלי ציוד? מה אני עושה? לוקח מחברים, לוקח מאחי, והזמנו ציוד בארצות הברית, שצריך להגיע עכשיו, לא יודעת מה עושים. טוב, אז חבר'ה שנמצאים בארצות הברית ויכולים להעביר את הציוד למאיר, אז נשמח שחגו למאיר. נכון, מאיר? אלה שבניו יורק ששומעים אותנו ויכולים להביא את הציוד למאיר, הוא שלם על ההובלה וכל מה שצריך, הכל נקי ולבן. מאיר, מה המספר הטלפון? 0522. כן? 509. כן? 504. יאללה, זכית, מאיר. תודה לכולם. מנדי, הייתי מקדיש לך את השיר יש בורא לעולם, אבל אני בלחץ מטורף. אוהב אותך, מנדי ג'רופי הגדול. שהקדוש ברוך הוא ימלא את כל חסרונם של כל הנגנבים. אמן, תודה. בשורות טובות. ברור, תהיה, שהכוח גדול, מנדי ג'רופי ומאיר סקת. גל גנבות בתחום האירועים. אז תיזהרו.